ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני השם חוקת עולם לדורותם מעת בני ישראל. כאן נצטוו על מעשה המנורה. ואז כתוב, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור. יש רמז יפה. המדרש אומר ש כל זמן שהקדוש ברוך הוא דיבר, אמר אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אלו שתי דיברות הראשונות שהקדוש ברוך הוא דיבר, אז לא שלט בהם שכחה בעם ישראל. מה שהיו לומדים פעם אחת, זהו, זוכרים לעולמי עד. אבל כיוון שהם אמרו למשה רבנו, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוהים, פן אמות, פחדו. אז שלט בהמשכה, בעיה שלכם. אתם רציתם לשמוע מבשר ודם, שלט בהמשכה. אם היו שומעים הכל מהקדוש ברוך הוא, לא היה שלט בהמשכה. בן אדם היה לומד פעם אחת משנה, זהו. זהו, אין, זה חרות. ככה היה. טוב. ככה כתוב במדרש. אולי זה עוד מדרש. בכל אופן, מי גרם לזה? מי גרם לזה שהם שכחו? מה שהם למדו עם משה רבנו. אם היו שומעים הכל מהשם לא היו שכחים. עכשיו הגמרא אומרת בסוף מסכת אוריות ששמן זית, שמן זית זה סגולה לזיכרון. שמן זית, הגמרא אומרת, מחזיר לימוד שהאדם למד לפני 70 שנה. שמן זית, ככה הגמרא אומרת במסכת אוריות בדף י"ג. בתנאי שהוא למד. יוצא, בתנאי שהוא למד, בוודאי. אם הוא לא למד אז אין מה שזה, כן? אולי הוא ינסה לשחזר את מה שהוא למד במעי אמו, אולי. אבל בכל אופן, בכל אופן, ככה כתוב. אז זה מה שהפסוק אומר. ואתה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה תצווה את בני ישראל. אתה, משה, שלימדת את עם ישראל, ובגלל זה הם שוכחים, אז אתה תצווה את בני ישראל. ומה הם יקחו? שמן זית זך. הם צריכים עכשיו לקחת שמן בשביל לזכור. אם לא אתה היית מצווה אותם, אם אני הייתי מצווה אותם, אז הם לא היו צריכים לקחת שמן זית זך. היו זוכרים גם בלי זה. אומר רש"י, כתית למאור, כתית למאור ולא למנחות. כתית למאור ולא למנחות. הגמרא, המדרש אומר ש למה תשקלו בלא לחם והגיעכם בלא לסובעה. אומר המדרש, למה תשקלו, למה אתם צריכים לשקול מיסים וארנונה, אתם צריכים לתת כל מיני מנחה, דורון לבני עשיו. אתם יודעים למה תשקלו בלא כסף? בגלל שלא נחשפים לתורה. והגיעכם בלא לסבעה. למה אתם מתייגעים? בגלל שהמלכות ככה רודה בכם, בגלל שאתם לא שבעים מלחמה של תורה. בן אדם ששבע מלחמה של תורה, בן אדם שמקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. אוטומט, במינון של הייסורים, אז הקדוש ברוך הוא מוריד לו. בן אדם שמתאמץ בשביל מצווה, בשביל לימוד תורה, אז הקדוש ברוך הוא מוריד לו במינון כנגד בדברים האחרים. אם לא, אז הוא יצטרך להתאמץ בדברים האחרים. כמו שכבר סיפרתי כמה פעמים, שבא אברך לסטייפלר פעם, ואמר לו, כבוד הרב, לילה שלם, הילד היה במיון, לא ישן, לא נתן שינה לעיניו, לאף עפיו תנומה. אמר לו הסטייפלר, תראה חביבי, בשמיים היה כתוב ביום זה וזה, בלילה זה וזה, אתה צריך להישאר ער. זהו. השר של השינה לא נותן לך לישון. אבל ראו שאתה כן רוצה ללכת לישון. אמרו, מה נעשה? אין ברירה, נשלח את הילד שלו למיון, לילה שלם תבלה שם, תבלה בנעימים. אבל אם היית יושב לו מעט, לילה שלם, אז הילד היה יושן על המיטה שלו. ואתה היית יושב רגוע עם כוס תה, יושב ולומד. אבל לא עשית את זה, אז שלחו לך את זה, שלחו אותך לשם. אבל זה ברוך כבודו ומציל, תדע לך. אתה מקבל על עצמך עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. אומר רש"י, כתית למאור, אם בן אדם קוטט את עצמו למאור, מאור זה אורה של תורה,
אז לא יהיה קטית למנחות, לא תצטרך לתת מנחה, לא למס הכנסה ולא למס נעליים. יהיה קטית למאור, הקדוש ברוך הוא מוריד לך את הזה, משבית לך את הקשקושים האלו מהצד השני. קטית למאור לא יהיה קטית למנחות. מי עושה את זה? תראו איזה רמז יפה יש פה. באוהל מועד, מחוץ לפרוכת אשר על העדות, יערוך אותו אהרון ובניו. מערב עד בוקר לפני השם, חוקת עולם לדורותם מעת בני ישראל. אז מי עושה את זה? אהרון ובניו או בני ישראל? אני לא כהן. אם אני לא כהן, אז איך אני יכול לעשות את זה? הכל טוב ויפה כשבית המקדש קיים. כשבית המקדש היה קיים, יש את המשכן, אז רק אהרון ובניו. אהרון ובניו הם הכהנים, הם עורכים את המנורה. מי שלא כהן לא עורך את המנורה. אין לו זכות לכלל להיכנס לשם, אז הרי קרב יומת. אבל מה נעשה עכשיו בגלות? עכשיו אנחנו אין, אנחנו בגלות. אז התורה זה כמו המנורה. האור של המנורה זה רומז לתורה. אז מה שאנחנו לומדים את התורה, מה שאנחנו לומדים בפרשיות האלו, זה כאילו שאנחנו מדליקים את המנורה. אז זה מערב עד בוקר, זה בערב, זה העולם הזה שהוא דומה ללילה, זה בגלות. עכשיו שאנחנו נמצאים בגלות. בגלות, אז גם אנחנו יכולים לעשות את זה. אז זה אומר הפסוק. באוהל מועד, כשאוהל מועד קיים, ומדליקים את המנורה מחוץ לפרוכת, אז רק יערוך אותו אהרון ובניו. רק אהרון ובניו. אבל מערב, בזמן הזה של הגלות, שזה דומה לערב, עד בוקר, עד שיפציע אור הגאולה בקרוב, אז זה חוקת עולם לדורותם, גם כשבית המקדש לא קיים. ממי? מעת בני ישראל. גם יהודי רגיל, גם יהודי פשוט, שהוא לא כהן, גם הוא יכול ללמוד, ילמד בפרשת מנורה, כאילו ידליק מנורה בבית המקדש. גם הוא שלא גדולה משלהם. יש בהמשך, ועשית, שעשו את הבגדים, אלו הבגדים אשר יעשו, חושן ומעיל. כתוב, מעשה חרש אבן, פיתוחי חותם תפתח את שתי האבנים. בסוף כתוב, פיתוחי חותם קודש להשם. אז כולם מכירים, פיתוחי חותם קודש להשם, אתם מכירים את זה. חותם, ראשי תיבות, חיה, זה הכוונה היא לידה, תף זה תחייה, תחיית המתים, ומם זה מטר. הגמרא אומרת בתחילת מסכת הענית, שלוש מפתחות, לא מסר הקדוש ברוך הוא בידי שליח. זה מפתח שרק נמצא אצל הקדוש ברוך הוא. שלום ביחד, הקדוש ברוך הוא לא מסר. אחד אחד, הוא כן מסר, כשאליהו היה צריך להחיות את הבן של האישה, הלך החיה אותו. כשהיה צריך לנעול את הגשמים שלוש שנים, לא יהיה מטר, ככה הוא נשבע לאחיו, נעל, סגר את השיבר, נתן לו את המפתח. אבל שלושתם ביחד, זה הקדוש ברוך הוא לא נתן. זה רמז הפסוק. פיתוחי חותם, הפיתוחי זה מפתחות, חותם זה ראשי תיבות, חיה, תחייה, מטר, זה קודש להשם. זה המפתחות האלו רק אצל הקדוש ברוך הוא נמצאים. לא נמצאים בידי שליח. אבל יש עוד רמז. כתוב, מעשה חרש אבן. מעשה חרש זה חרש, זה מלשון שקט. מעשה חרש, פשט הפסוק, מעשה אומן. היו צריכים לכתוב את השמות של השבטים, ראובן, שמעון, לוי. היו כותבים את זה על השמות. היו שתי אבנים על האפוד, היה אבן פה ואבן פה, ועוד 12 אבנים בחושן. ועל האבנים של האפוד, שישה משמותם על האבן האחת, ואת שמות השישה הנותרים על האבן השנית. זה השמות שהיו כתובות על האבנים באפוד. ויש את החושן, זה 12 אבנים, כל שבט יש לו אבן בפני עצמו. אז זה מעשה אומנות. אבל איך הם היו עושים את זה? לא רק מעשה אומנות. הגמרא אומרת, לא היו עושים את זה עם איזה איזמל ופטיש ותסרט בצורה של רש, אחר כך א' שיהיה כתוב ראובן. לא. היה להם את השמיר, את התולעת השמיר. זה נברא ביום שישי בין, אחד הדברים שנברא ביום שישי בין השמשות. התולעת השמיר, זה היו מסמנים איפה צריך לזה עם עת, ככה זה, והתולעת הולכת ככה. כמו לייזר, וזה לא נחסר. זה מצטופף, האבן מצטופפת, זה לא שיוצא פסולת ונזרק. זה פשוט נמעך בצורה כזאת של ראובן, נמעך בצורה של שמעון. אז נדחס. אז כשזה היה נעשה, כשהתולעת הייתה עושה את זה, היה בשקט דממה. לכן כתוב מעשה חרש. לא רק מעשה אומן,
זה גם מעשה בשקט, חרש זה מלשון שקט. שניים מרגלים חרש למור, שניים מרגלים חרש זה בשקט. ולא רק חרש, גם חרש זה אותיות רחש, רחש זה תולעת. אז זה גם מעשה חרש באומנות, גם מעשה חרש בשקט, וגם מעשה רחש, תולעת. והרמז כתוב, מעל המעשה חרש יש זריקה. מעשה חרש, תולעת. הזריקה היא דומה לתולעת, גם כן. זה גם כן ככה, תולעת. זה המעשה חרש, ככה היו עושים את האבנים האלו, מעשה חרש אבן. כתוב על האפוד, כמעשה האפוד, כמעשהו ממנו יהיה. כמעשהו ממנו יהיה. רומז על זה הבן איש חי. רומז על זה הבן איש חי. כמעשהו ממנו יהיה. כל אדם כשהוא עושה מצווה או כשהוא לומד תורה, אז הוא עושה לעצמו חלוק רוחני. ככה זה, מכל מצווה נברא חלוק. יש חלוק שהוא מבהיק, חלוק שהוא זוהר. הכל תלוי לפי מה שהאדם. מה ההבדל בין החלוק הרוחני, נשמות שאין להם שום מצוות, בלשון הזוהר אלה נקראים נשמות ערטילאים, זה נשמות ערומות. לא ערום במצווה, במושגים שלנו, במובנים שלנו, אבל נשמות בלי לבוש, אין להם שום מצווה להתכסות בהם. שם ישמור אלה נשמות שהן לא יודעות איפה לקבור את עצמם מרוב בושה. אלה נשמות שהן משוטטות, אין להם מנוחה. אלה נשמות ערטילאים. נשמות, בן אדם שעשה מצוות לעצמו, אז כשהוא יוצא אחרי 120, אז המצוות הם החלוק שלו, והלך לפניך צדקך. זה החלוק, עם החלוק הזה הוא מתלבש. מה ההבדל בין החלוק הזה לבין החלוק שבן אדם לובש? החלוק הזה שבן אדם לובש, הוא צריך לעשות את זה. והכל תלוי, והוא עושה, יעשה השתדלות, אבל גם הקדוש ברוך הוא ילביש אותו. כמו שיעקב אבינו אמר, אם יהיה אלוהים עמדי ונתן לי לחם לאכול, ובגד ללבוש. הקדוש ברוך הוא ייתן לך בגד ללבוש. כמו שנותן לך לחם, ייתן לך גם בגד. אבל חלוק הזה, הקדוש ברוך הוא לא ייתן. הוא לא נותן. זה בן אדם צריך לדאוג לעצמו. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. תדאג לעצמך, תתפלל, תלמד, קיים מצוות, יהיה לך. לא תלמד, לא יהיה, מסכן, הבן אדם הזה מסכן. רחמנות עליו. ודבר שני, אומר הבן איש חי, לפי מה שהאדם יעשה. יעשה מצווה ככה כמות שהיא שלמה, אז המלבוש יהיה מבהיק, יהיה זוהר. ועשה את המצווה ככה, אז טוב, אז הוא גם יקבל ככה. הולך לקנות חליפה, תרצה לקנות חליפה ב-100 שקל, תקבל סמרטוט. תרצה לקנות חליפה בפחות, תקבל כמה סמרטוטים שהם תפורים עם קרעים. הכל תלוי לפי הערך. ככה גם במצווה. כשאדם עושה מצווה בשלמות, באמת עושה אותה מכל הלב, אז תדע לך, המלבוש הרוחני שנברא, אין סוף לאור שלו שהוא מבהיק. והבן איש חי מביא מעשה שכתוב במדרש. מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע, שראו מלאך אחד תופס איזה מלבוש, הם ראו את זה, אני לא יודע איך הם ראו, ראו, היו תנאים גדולים, ראו מלאך שתופס מלבוש, שהמלבוש הזה, האור שלו יותר מאור השמש. איזה אור, רק מהחלוק הזה. וראו שהצווארון שלו חתוך, אין לו צווארון. אז הם חשבו שזה צווארון שלהם, שזה המעיל שלהם. אז הם שאלו אותו, מה זה שלנו? אמר להם המלאך, לא, זה לא בשבילכם. זה של יוסף הגנן מאשקלון. זה לא בשבילכם. שלכם גדול מזה. זה היה לפני יום כיפור. אחרי יום כיפור, אז הם הלכו לאשקלון, וחיפשו איפה יש אחד ששמו יוסף הגנן. כל העיר שמעו, רבי אליעזר בן הורקנוס ורבי יהושע הגיעו, כולם יצאו, אז גדולי הדור הגיעו לפה. כל אחד אמר, רבותיי, אתם באים אליי, אתם באים אליי לישון אצלי, אני נותן לכם מלון 5 כוכבים. אנחנו הולכים ליוסף הגנן. טוב, הלכו לבן אדם הזה, רואים בן אדם הזה, פשוט שבפשוטים. שאלו אותו, מה מעשיך? אמר להם, אתם רואים? אין לי מה זה, בקושי אני מתפרנס, אין לי מעשים מיוחדים. לא, בכל זאת, לא ייתכן שראו מלבוש כזה מבהיק, והבן אדם הזה לא עושה שום מצווה מיוחדת, לא ייתכן. תגיד לנו משהו. אמר להם, תשמעו, אבא שלי היה עשיר גדול, וכשהוא נפטר, איבדתי את כל העושר שלו. ואנשים פה שנו אותי, גירשו אותי מפה, הלכתי. הוא אומר, הגיע
הגיע לשם, איפשהו, פתח לעצמו איזה עסק עם ירקות, אמר לקדוש ברוך הוא ריבונו של העולם, אני לא עשיר, אבל מה שאתה נותן לי, חצי בשבילי, חצי בשבילך. חצי לעניים. אני עושה איתך, אתה שותף שלי, חצי חצי. אמר להם, אתם רואים? זהו, זה המעשים שלי. אמרו לו, תשמע, אנחנו ראינו שככה וככה המלבוש שלך. כדאי לך להלביש אותו, כדאי לך להשלים אותו. מה, אתה תגיע לעולם הבא, תלבש חליפה כזאת יפה, זה מהירה יותר מאור השמש, בלי צווארון. לא יפה. כדאי לך להשלים את זה. בסדר, שמה לא. כדאי לך להשלים את זה. אמר להם, טוב, הוא שמע, אשתו אמרה לו, תשמע, תמכור אותי לשפחה, ואת הכסף שתקבל בשבילי, תחלק לכל העניים. אמר לו, מה תעשי? הוא פחד. עלול זה הקונה להיות אדם רשע. ייקח אותה, שמשמור מה עלול לעשות לה. לא רצה. אמרו לו, אני נשבעת לך. לא יקרה שום דבר. תקח, תמכור אותי. ואת הכסף שתיתן לעניים. טוב. נשבעה לו, מכר אותה. את כל הכסף נתן לעניים. היה כזה תמים. מכר אותה. והקונה הזה באמת היה רשע. התחיל לשגע אותה. והיא שמרה בעקשנות. מסר אותה לאיזה רועה, שתהיה ככה רועה את הצון, וגם הרועה הזה אמר לו, לרועה, בעל הבית, אמר לרועה, תציק לה כל הזמן, והיא שמרה בעקשנות, הייתה אישה קשרה. לימים, בעלה החליט שהוא רוצה לבדוק, אם היא באמת אישה קשרה, או שסתם קשקשת. הלך התחפש, החליף את הבגדים שלו, לבגדים מכובדים, והגיע איפה שהיה הצון שם, התחיל לדבר איתה. אמר לה, תראי, מסתכנת, מתגלמודה, עד מתי תשארי ככה עם הצון והכבשים האלו? אני עשיר גדול, אני אפדה אותך, ביי. אמרה לו, לא, שום פנים ואופן. התחיל לשכנע אותם, שכנע, משכנע. ראה שהיא סלע, עקשנית. ואז הוא גילה לה, הוציא את התחפושת שלו, אמר לה, זה אני בעלך. שניהם התחילו לבכות, עד שעלה הבכייה שלה, הבכייה של שניהם לשמיים, ויצאה בת קול ואמרה, יוסף הגנן, השלמת את החלוק שלך, החלוק שלך הוא שלם, והחלוק של אשתך גדול משלך. לך למקום פלוני, תמצא שם אוצר, ותפדה את אשתך. ובאמת הלך ומצא שם אוצר, פדה את אשתו, וחיו בתור ובנעימים. אז אומר רבן ישחי, תראה, רבי אליעזר ורבי יהושע היו יכולים להגיד למלאך, תראה מה זה, האדם הזה כזה צדיק, יש לו לבוש כזה מבהיק, תן לו חתיכה משלנו. לא, זה לא, אין חתיכה משלנו. הוא צריך משלו, הוא משלו ייתן, ומשלו יהיה מתוקן. אומר רבן ישחי, וחשב עפודתו אשר עליו, כשבן אדם לובש את המלבוש הרוחני שיהיה לו אחרי 120, דבר ראשון כמעשהו, הכל יהיה תלוי בו, ודבר שני ממנו יהיה, זה הכל תלוי ממנו. צריך ממנו, הוא ישלים לעצמו את החלוק, ישלים יהיה לו, לא ישלים לא יהיה לו. זה... וחשב עפודתו אשר עליו כמעשה וממנו יהיה. דבר אחרון, כתוב במסורה, ונשמע קולו בבואו אל הקודש. אצלנו כתוב, המילה ונשמע כתובה שלוש פעמים בכל התנ"ך. ונשמע. ונשמע קולו בבואו אל הקודש, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, ונשמע פתגם המלך. זה שלוש פעמים. הגמרא אומרת במסכת ברכות, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע. תלחם עם היצר רע, אבל אם הוא שועל גדול, שגע את הבן אדם, מה תעשה? תעסוק בתורה. העסק שאדם עוסק בתורה, כי גחלים אתה חוטא על ראשו, אתה משגע את היצר רע. כשבן אדם עוסק בתורה, זה כמו שאתה שופך לו גחלים על הראש. זה הדבר שהכי מרתיח את היצר רע. שזה יצר רע יעשה הכל, נותן לבן אדם לקיים תרי"ג מצוות חוץ מאשר ללכת ללמוד. זה הוא לא מוכן. למה הוא יודע? אתה עכשיו הורג אותו. זה הדבר הראשון שהגמרא אומרת. הלאה, עצה שנייה, אומרת הגמרא, יקרא קריאת שמע. והעצה השלישית, אומרת הגמרא, יזכור לו יום המיטה. מה אתה חושב, בן אדם יחיה פה לנצח? יזכור לו יום המיטה. יצר רע משגע את הבן אדם, תגיד לו חביבי, יבוא יום. והוא ישכב שם לבד, ויצטרך לתת דין וחשבון, דע לפני מי אתה עומד. אל יבטיחך יצריך שהשאול בית מנוס לך. בן אדם חושב, כן, יש לי בית מנוס, אני בורח, ממי אתה בורח?
אנא ילך מרוחך, ואנא מפניך אברח. איפה אפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא? אם אינו אי אפשר לברוח. אל יבטיחך יצריך שהשאול בית מנוס לך. השם ישמור, אנשים לפעמים מאבדים עצמם לדעת. חושב שמשהו, זהו, זה סוף הקץ לכל צרותינו. הוא מתחיל את הצרות שלו, השם ישמור. טוב, זה רומז המסורה. זה רומז המסורה. דבר ראשון, בן אדם רוצה לנצח את היצר הרע, יעסוק בתורה. כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע. לך, עם ישראל אמרו נעשה ונשמע, לומדים תורה, תנצח את יצר הרע. לא הולך, יקרא קריאת שמע, ונשמע פתגם המלך. מה הפתגם שהקדוש ברוך הוא אומר לנו? פתגם המלך. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. תעשה את מה שהוא אומר. זה ונשמע פתגם המלך. ואם גם זה לא אומר, ואם גם זה לא אומר, אז תדע לך, ונשמע קולו בבואי לקודש. שם בבואי לקודש, הכל נשמע. הכל צריך לתת דין וחשבון שם, יזכור ליום המיטה, ואז שלח את יצר הרע. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מחנינה מן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לברך הבא למטורה ומצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו.